שלום לכל צופי אתר אשקלונות, הזמנו את עורך דין אבי אש, סגן ראש לשכת עורכי הדין בישראל וחבר מועצת העיר לשעבר, לראיון לרגל הכרזתו ולהתמודדות לראשות העיר בסוף השבוע האחרון. אבי אש, היכן היית 4 שנים? ובכן, כאן, מעולם לא עזבתי את העיר אשקלון, את אשקלון אני אוהב ומאז ומתמיד אני כאן. כמובן שעסקתי בעניינים שקשורים לעבודה, למשרד עורכי הדין שלנו, קידמנו את המשרד ואנחנו היום עוסקים בתחומים רבים ומגוונים. כמובן שהתפלאתי גם לעסקים וכיוצא באלה. אבל בפן הציבורי של שאלתך, אני רוצה לומר שמבחינת העשייה הציבורית מעולם לא הפסקתי בכיוון הזה. היום מתוקף תפקידי בלשכת עורכי הדין, כמובן שזה פעילות למען הציבור, אבל יותר מזה, המשרד שלי עם הזמן ועם השנים היה כבר לשכה לפניות הציבור. לא היה אדם שלא היה צריך עזרה ולא פנה אלינו, ואנחנו עם לב פתוח ועם לב רחב עסקנו בפרו בונו, סייענו להרבה אנשים, ומאז ומתמיד העניין הציבורי קרוב לליבי, ואני הייתי כאן מאז ומתמיד ועד היום. אבי, מה היתרון שלך על פני מועמדים אחרים? יש לנו את בני וקנין, יש לנו את מר שמעוני, כנראה נגלה עוד מועמדים בהמשך הזמן. ובכן, אני לא הולך להתעסק הפעם במועמדים אחרים. אין לי עניין לעסוק בהם, אני מכבד כל אחד. כל אחד הוא מועמד ראוי מן הסתם, ואני מאחל לכל אחד ההצלחה. אני מאמין בכישורים שלי, ביכולת שלי, בכלים שעומדים לרשותי, בניסיון הרב שצברתי, ובאותם רעיונות וגישה ותפיסת עולם אחרת, שמבחינתי יכולה באמת להביא את העיר אשקלון, להוביל אותה למקום טוב יותר. אבי, יש שואלים אם אתה מסוגל לנצח את מערכת הבחירות הזאת. מערכת הבחירות הקודמת, איך נאמר, לא הצלחת. אם הפעם אתה תוכל לעשות את זה. ובכן, בהקשר הזה אני רוצה לומר לך תופעה מאוד מעניינת בקשר אליי. אני תמיד הייתי מה שנקרא מי שמנצח בסקרים. תמיד בסקרים ניצחתי והובדתי, ואלפים מתושבי אשקלון באמת רוצים שאני אהיה ראש עירייה. אלא שבעניין הזה בטלפון תמיד זה קל להצביע. כל הקושי היה מבחינתנו, והפקנו את הלקחים בעניין הזה, זה ההצבעה הטכנית בסופו של דבר בקלפי. אנשים קל להם להצביע בטלפון, קשה להם להגיע לקלפי, לחכות 20 דקות בתור וכיוצא באלה. אני מאמין שהתמיכה עדיין קיימת, עשינו בדיקות מאוד מעמיקות, בדקנו באמצעות סקרי עומק כאלה ואחרים ובניתוח מאוד מאוד יסודי, התמיכה לאבי אייש לראשות העיר קיימת בפועל. במסגרת הפקת הלקחים, אני בטוח שהפעם אנחנו נצליח להביא את המצביעים לקלפי. הכל בעזרת טוב. בעזרת השם כמובן. הכל בעזרת השם. מה עם עיקרי המצע שלך? מה אתה מציע? משהו מיוחד? משהו שלא שמענו עד עכשיו? תראה, אני קודם כל מציע ברמת הכלל, גישה אחרת, רוח אחרת, אווירה אחרת, יותר דינמית, יותר יצירתית, עם חזון ומעוף ויכולת לפעול תוך כדי תנועה. כמובן שאנחנו הולכים לגעת בכל התחומים שחשובים לכל אחד ואחד מאיתנו בעיר הזאת. הנושא של החינוך יעמוד בראש סדר העדיפויות, זה מן הסתם דבר פשוט. כולם אומרים על חינוך, כולם מדברים על חינוך. בדיוק, זה נכון מאוד, כולם מדברים על חינוך, אנחנו נדבר על חינוך, גם כן נדבר על תעסוקה, נדבר על איכות חיים. זה לא מספיק לדבר, כי ברור שכל מועמד מן הסתם יציג את נושאי החינוך ואת שאר הנושאים כדברים שיעמדו על סדר היום מבחינת הטיפול שלו. השאלה, במי התושב באשקלון ייתן את האמון? מי התושב באשקלון מאמין שמסוגל להוציא מן הכוח אל הפועל? אנחנו הולכים להתעסק בכל הנושאים האלה בגישה הרבה יותר ריאלית. אנחנו יודעים איך לעשות את הדברים האלה. יש לי את הניסיון, אני עסקתי בזה במשך השנים גם כחבר מועצת העיר. אני מכיר את העיר לאורכה ולרוחבה. במשך חודשים ארוכים קיימתי התייעצויות עם אנשי מקצוע בכל התחומים, ויש לנו תוכנית סדורה ומסודרת בכל דבר מהתחומים. האם תוכל לפרט קצת יותר? כן, בוודאי. תראה, אם אנחנו נתייחס על שלושה הדגשים מבחינת הנושאים. הנושא של חינוך, תעסוקה, שזה כל מה שקשור, כל משפחת הפרנסה, וכמובן בכל מה שקשור לאיכות החיים, שזה תרבות, תיירות וכיוצא באלה. בנושא התעסוקה למשל, זה דבר שבאמת צריך להפשיל את השרוולים ולעשות את הכל כדי למנוע מהבנים שלנו לעזוב את אשקלון. אני הסתובבתי כמה פעמים בתחנת רכבת ויצא לי לדבר עם המון, לא מעט חיילים, ושאלתי אותם שאלות כאלה. אני אומר לך, לא מעט תשובות קיבלתי, אין לנו מה לעשות בעיר הזאת, אנחנו לא מתכוונים לחזור לכאן.
יש לנו, אין, זה עיר ללא עתיד, ללא פרנסה. בעניין הזה יש לשים דגש, יש לנו תוכנית. אני אתן לך דוגמה, אפילו ממש מתחת לאף, כן. בלי קשר מלהביא עכשיו עסקים וכיוצא באלה, שזה גם כן. נפגשתי עם המון אנשי עסקים ברחבי העולם, גם בצרפת, גם בארצות הברית, יש המון יזמים שמוכנים לבוא ולהשקיע, ובבוא הזמן, ככל שיעמדו לרשותי הכלים, אני אוכל לעודד השקעות ולהקים פה מפעלים. אבל מתחת לאף, כל הנושא הזה של העסקים הקטנים, יש כאן אלפי עסקים קטנים, כל עסק אחד, אם הוא רק יעסיק עוד עובד, עוד ספר, עוד מנקה, עוד פקידה, במכה אחת אתה מכניס לשוק איזה 2,000 עובדים. 2,000 עובדים. עכשיו, מה צריך לעשות בסך הכל? לעודד את העסקים הקטנים. אפשר לעודד אותם באמצעות הלוואות קטנות, אפשר להקל עליהם בכל מה שקשור ברישוי עסקים, לתת להם לחיות. העסקים כאן, אין להם חיים, אז הם לא יכולים, אי אפשר לצפות מהם שהם יתרחבו. ואיך תוכל להביא מפעלי הייטק לאשקלון? זה הנושא הכי כואב לתושבי העיר. תראה, הנושא של מפעלי הייטק זה עניין של תשתיות. ברגע שיזמים גדולים ידעו שיש כאן קרקע שמיועדת להקמת הייטק, עם תנאים טובים, עם הליכי תכנון ובנייה מהירים ובמסלול ירוק, אין לי ספק שיזמים יכולים לבוא לכאן ולהקים פה את הבניינים. אחרי הכל, עיריית אשקלון בעצמה לא תבנה בנייני הייטק, כן. כן? אבל אם אנחנו ניתן את התשתית הזאת, הרבה יזמים וכוחות השוק מן הסתם יעשו את שלהם. צריך לעודד להגיע לכאן, להביא לכאן את היזמים שהקימו את כל מתחמי ההייטק. בגדול יש תוכנית כזאת, אבל לא מספיק יוזמים כדי לעודד את היזמים להגיע לכאן. אז אתה אומר, התעסוקה זה בין קייס שלך בבחירות האלו. תראה, מאז ומתמיד פרנסה זה הדבר כן. חשוב. כמובן שחינוך זה דבר חשוב. את החינוך יש מקום לשפר בכל התחומים. כן. אני גם, כמובן שאני גם בעד לעשות רפורמות יסודיות בחינוך. כל מה שקשור בביטול חטיבות הביניים וצמצום מספר התלמידים לכיתה, בוודאי שזה דברים חשובים שצריך כן. לעשות ולשאוף לעשות אותם. אבל צריך לבדוק התכנות, צריך לבדוק מאיפה מגייסים את הכסף, צריך להקים ועדת היגוי, להתייעץ עם מומחים. ככל שניתן לעשות את הדברים האלה, אני אהיה הראשון שיוביל את העניינים האלה, גם בחקיקה, בכנסת וגם בכל דרך אחרת. לסיום, אבי, מה תרצה לומר לתושבים? ובכן, כמובן שאני רוצה לאחל לתושבי אשקלון בהזדמנות הזאת חג שמח וכשר. אני מבקש את האמון של הציבור, אני מבקש את הציבור לתת לי את האמון, לתת לי את ההזדמנות כדי להוביל את אשקלון למקום טוב יותר, עם הפנים לעתיד טוב יותר, כמי שיוביל את השינוי, את השינוי האמיתי עבור תושבי אשקלון. תודה רבה לך אבי, ובהצלחה. תודה רבה גם לך.